בואו תקחי את זה לעצמך, זזתם לאחר, אתם לא תדעו את האחר. בואו תקחו דוגמאות בתוככם. איפה אתם מדמיינים שסבלתם? סיטואציה. איפה שהייתה תגובתיות? יש לי שתי מצבים קיצוניים שאני יכולה לראות כשלא הגבתי לזה וכשכן, אז בגלל זה אני לא... מה הדוגמה? דוגמה, לפני שבוע הייתי חולה. אוקיי. ממש הקטתי בכאבי בטן, איכשהו כאילו, וממש לא הרגשתי את... אבל לא, לא יודעת, כאילו, לא הייתה שמה... בסדר. שכבתי במיטה כל היום, ורצתי להקיא, אבל כאילו לא יודעת, זה לא כמו פאניקה כמו במקרים אחרים שהיו לי. Okay. ולפעמים עולה לי, אני יכולה להיות בתגובתיות לדבר הכי קטן, ושם אני מרגישה שאני עוד רגע מתפוצצת. כי המחשבה שלי היא על זה, אז אני רואה את זה, זה קשה. יש לה שתהיה הבדלה אצל כל אחד בין המציאות למה שקורה, לבין מחשבה על המציאות. אין לכם דוגמה? אני יכולה לתת דוגמה פשוטה שקרתה מקודם עם הכיסאות. אני ראיתי שהתיישבנו. והתיישבנו למדיטציה והפניתי את התשומת לב פנימה. והגיעו אנשים וראיתי שהם עומדים. והבנתי שיש לי לעצור את המדיטציה ולהביא כיסא. והתעורר בתוכי כעס על המקום הזה. שבעצם... כאילו במקום שאני אשב, אני אמורה, משהו אחר אמור לקרות, אני אמורה לשבת, אני לא אמורה עכשיו לקום ולעשות משהו אחר. זה נורא הזבן אותי, באותו רגע זה הציף אצלי כעס, והבאתי את הכיסאות והתיישבתי עוד הפעם וראיתי, בעצם זה התפרק אחורה, לראות איך זה היה, בעצם התייחסתי לזה כמו שדיברנו אתמול על הכיסוי של הגוף, ואז ראיתי, אז הם אשמים בגלל זה שהתעורר בי כעס, ואז ראיתי שבעצם הכעס קיים אצלי גם אם הם בכלל לא היו מופיעים והייתי ממשיכה לשבת, זה עדיין נמצא שם, ואז יכולתי לראות בעצם איך זה הושלך, ואז חזרה אחורה עד לעצמי. אז אפשר לראות. המציאות קרתה, אנשים הגיעו, פיזית, את חשבת שאת יושבת. כן. היה לך רעיון שאת הולכת להיות במדיטציה. ואז הרעיון שאת לא אמורה לקום, הציף כעס שעדיין נמצא בתוכך, נכון? אז מה גרם סבל? הרעיון. כן. לא זה שאנשים הגיעו. עכשיו, פה אנשים שותקים. אני אקח אתכם למקומות. כשאתם עם אמא מאבדת ילד, אתם חושבים שהיא סובלת? בגלל שהיא איבדה ילד. אנשים מתחילים... אל תיגע בזה, אל תדבר על זה. על זה אסור לדבר. רק אם אתם לא תסתכלו לכל המקומות שאתם מתים מפחד ממנו, אני יכולה לתת דוגמה שאימא שלי כואב לה כל הזמן. כל הזמן כואב לה. בואו נחזור אם מישהו מאבד ילד. כאבים פיזיים, לא משנה אם זה הורה, ילד. הוא יכול, הוא סובל בגלל שהוא איבד ילד? סובל מהמחשבה. המחשבה והתחושה. אז איזה מחשבה? דבר ראשון של מוות. שילד מת, בין את החיים. מוות, כן? מה זה מוות? דבר שהוא נתפס אצלנו כ... שלילי, נכון? אז זה אומר משהו שלילי. איבדתי ילד, זה אומר... אני באמת חושב שהוא קיים מחוץ לי, מחוץ למחשבה אצלי. הילד שלי קיים מחוץ למחשבה שלי? כשאני בשינה עמוקה ואין לי מחשבה איפה הילד שלי וכל הילדים של העולם לא קיים. אוקיי. וכשאני נמצא והילד בחדר איתי ואני טרוד במחשבות אחרות, יש לי ילד באותו רגע? העולם שלי זה המחשבות שאני טרוד בהן. אין לי באותו רגע ילד. עכשיו הילד הלך לחדר ואני פתאום מדמיין אותו, באותו רגע הוא הופיע בשבילי, הוא קיים. בגלל שאני רגיל להאמין שהאובייקטים של העולם הם אמיתיים, אני חושב שהוא מתקיים אצלי, בשבילי בחוץ. רק הוא מתקיים בתוך המחשבה. עכשיו, כל אחד פה יכול לבחון.
יש לכם ילדים או אין לכם ילדים? יש לכם הורים או אין לכם הורים? ברור שכן, אבל אתה אומר שלא. תלוי באיזה זמן. רק שחושבים עליהם, אז הם קיימים. אז איפה הם מתקיימים, הילדים שלך? במחשבה. אוקיי, אז הם בחוץ או במחשבה? גם וגם בעיניי. אוקיי. כי הם נוכחים. מתי? במחשבה. כל הזמן במחשבה. נכון, אפילו אם את מדברת איתם, והם מדברים, את תופסת את הכל, וישר יש לך מחשבות אחרות, העיניים שלך רואות אותם, רק עצומת לב שלך פה בכלל עם מחשבות אחרות, אז את רואה אותם באותו רעיון? הם הולך. לא, אני תמיד מתמקדת במשהו מולי. אני לא אהפה עם המחשבות. ופתאום מופיעות לך מחשבות שהם גנבו לך את תשומת הלב. ככה, בפילטר, פה. והעיניים הן פה. ואז מה? את מי את רואה? באותו רגע, את המחשבה. ואז איפה הם? הם לא קיימים. באותו רגע את לא רואה אותם, אז הם לא קיימים בשבילך. Okay. אם אני לא אצליח לראות את איך המופשט הזה עובד, רבותיי, אי אפשר לעשות עבודה עמוקה. יש לראות, זה הכל במופשט. יש לראות את התעתוע. אז כשאני איבדתי ילד, איבדתי רעיון. והרעיון שהיה לי שהוא אמור לחיות. רק אני בכלל, אין לי שום, אני בכלל לא מציאותי לראות שהוא לא צריך יותר היה לחיות. זה קשה לי להבין, את הנושא של בעצם מה שאתה אומר זה מה שקורה זה הדבר שצריך לקרות. זה לא החוויה שלך? תן לי דוגמה אחת שקרתה לך בחיים שלא הייתה צריכה לקרות. אחת. וכל אחד יכול להביא גם אחת. אם את ההבנה הבסיסית הזאת אתם לא מפנימים, קשה להמשיך לעשות עבודה עמוקה. כי המחשבה תמשיך להתווכח עם המציאות. כשאתם מתווכחים עם המציאות, זה אומר אי אפשר לצלול עמוק פנימה לתוך עצמכם. זה מוציא אתכם לפני השטח, לאובייקטים של העולם. נכון? כשאני מתווכח עם האובייקט, אני עדיין בתגובה לאובייקטים של העולם, אני לא יכול להפנות את תשומת הלב עמוק פנימה או להיות מעוגן בתוך עצמי. רגע, דוגמה אחת שקרתה לך בחיים שלא הייתה צריכה לקרות. בוא נאתגר את זה. אני לא מעוניין, בלי לאתגר את זה, אז... לא, לא, בהחלט, מאוד מסקרן לאתגר את זה. בוא נשמע, דוגמה אחת. דוגמה טובה, מבחינתי יש מלא כל יום, דברים שככה אני מתייחס אליהם. יותר נכון לשאול, כי אני יכול לתת כל מיני דוגמאות אישיות שאני באותו רגע מגיב למה זה היה צריך לקרות ככה. בוא נחזור לשאלה. לשאלה? דוגמה אחת שקרתה ולא היית צריך שהיא תקרה. אז אם אין לך כרגע, בוא נראה מה יש. אני רוצה את הדוגמה לגבי הכלבה. אני לא רוצה להגיד כלבה שלי, כי במקרה שלה אני לא יודע אם מי שלי או מי שלה, אבל... כן. דוגמה אחת, בוא נתמקד על זה, שקרה שלא היה צריך לקרות. היא בת 17 בערך, ויש לה סרטן. כן. אפשר לעצור שם, נכון? אנחנו לא צריכים לצייר ציור שזה יהיה אמוציונלי ו... דרמטי ו... אני מדבר על הכלבה? כן. כשהיא בת 17? כן. ואם היא הייתה בת שבוע, זה אותו דבר, רבותה. רק ל-17 אני נותן יותר משמעות, או 15, או 13, או 12, לכאן או לכאן, כל אחד והמשמעות שהוא נותן לזה, או שבוע. מה זה משנה אם תינוק הוא בן יום, או בן 100? פשוט.
הרגשות מתפתחים. סיפור שמספרים סביב זה, רבותיי. רק סיפורים. דמיונים. אוקיי. 17, יש לה סרטן. היא לא צריכה את זה? לא. היא לא צריכה את זה. ועכשיו, בשביל לעשות הבדלה, יש לנו לבחון מה קורה במציאות. יש לה סרטן או אין לה סרטן? איך? עכשיו, אתה סובל בגלל שיש לה סרטן? אני אגיד לך מה אני מרגיש, קודם כל, שאני חושב שאנשים יכולים לסבור לזה, כמו... לא רוצה לבוא ולשכנע את עצמי, מה... תזז רק מהשאלה, ככה אי אפשר לחקור רבותה. היא לא יכולה לעשות, תבין, היא לא יכולה לעשות את העבודה הזו, עכשיו, היא סובל, אני אגיד לך שאני לא אסבול, היא עדיין תסבול, כל הזמן. אתה סובל בגלל שיש לה סרטן? אני סובל בגלל שהיא סובלת, אני מזהה איתה. אוקיי, אז אתה סובל בגלל הרעיון שיש לך שהיא סובלת, לא? נכון. בלי הרעיון הזה, תוכל לסבול? לא. אז זה שיש לה סרטן גרם לך לסבול, או המחשבה שלך? המחשבה שלי. אוקיי. אז המציאות לא גרמה לך. עכשיו, מה ש... זה מה שאתה צריך, וזה מה שהיא צריכה. איך אני יודע? היא צריכה את זה כי זה נמצא. ואתה צריך לראות שאתה לא סובל בגלל מה שקורה, או שקרה. אתה סובל רק בגלל המחשבה, איזו אמונה שיש לך. והאמונה הזאת נראית אמיתית, והיא תיצור לך תחושות שיחזקו להאמין שזה אמיתי. אז מה יותר עדיף? המציאות שיש לה סרטן או המחשבות שלך על מה שקורה? שאני לענות על השאלה הזאת. מה גורם לך סבל? לי קוראים סבל למחשבה. אז המציאות יותר אדיבה, טובה ורכה מהמחשבה שגורמת לך סבל. אבל אם המציאות הייתה באמת אדיבה, זה מה שאני אומר לעצמי. כן. אז לא היה את כל ה... מה היא יודעת? היא לא יכולה לחקור מחשבות, היא לא יכולה לחקור... אם המציאות הייתה ככה גיבה, אז הייתה מגיעה לסוף ימיה. הייתה... טק! מה צריך את כל הדעיכה הזאת? ככה אתה ממשיך להכאיב לעצמך עם הסיפור הזה. תראו, על איזה פלנטה אתם חיים, רבותיי? תתעוררו מהחלום. אתם מדמיינים איזה פלנטה אידיאלית שלא קיימת. וגם אם היא קיימת היא דמיונית, תתעוררו מהחלום. בואו נחזור לשאלה. משהו שמישהו צריך, מה הייתה השאלה? מה גורם לך במציאות סבל? לא. איך אפשר להגיד שמה שקורה זה מה שצריך לקרות? אוקיי. איך אפשר לזהות את זה? אז השאלה הייתה, תגיד לי דבר אחד שקרה שלא היית צריך. ושסבלת גם מזה. אחד, דבר אחד תמצאו, כל אחד בחייו, אחד יגיד ב-45 שנה, אחד ב-70 שנה, אחד ב-50, אחד ב-13, 15, כל אחד. אני, כשאימא שלי חלתה והתגססה מסרטן, המציאות הייתה שהיא חולה והיא בבית חולים והיא גוססת. זה גרם? זה גרם לסבל אדיר. למי? לה. איך את יודעת? כי ראיתי. ראי? ראיתי אותה סובלת. ראיתי את ה... איך את יודעת? היא דיברה, היא הוציאה את הכאב שלה ואת ה... בסדר, זה תהליך ניקוי, היא הייתה צריכה כנראה את זה בשביל לעבור את התהליך ניקוי הזה, שהוא גם מנטל. בסדר, אבל אתה רואה שהבן אדם סובל. אתה לא רק חובב בצורה של הזדהות, אבל אתה רואה, אתה שומע אותו בוכה, אתה שומע... אתה רואה אותו, אתה רואה את הכאב, אתה רואה, אתה לא רואה. אני יכולה לדווח שהרבה פעמים היה בתוכי בכי ולא היה שום סבל. גם אצלך, ראיתי את זה הרבה פעמים. זה בכי אחר. זה בכי, אתה יכול לשייך בכי לבכי של חמלה, ואתה יכול לשייך בכי לבכי של כאב. זאת אומרת, יש כמה סוגים של בכי. אוקיי. חווית כאב בחייך? ברור. באותו רגע שלא רצית שזה יהיה אחרת, סבבה? באותו רגע שלא רצית שזה יהיה אחרת, סבבה?
אני מבינה את השאלה. באותו רגע שרצית שזה יהיה אחר? שלא רצית שזה יהיה אחר. שלא רצית שיעלם, שזה ייעלם? שלא רצית שזה יהיה אחרת. סבבה? היא לא הייתה בסיטואציה כזאת. היא תמיד רוצה שיהיה אחרת, כמו כל אחד. אז סבבה. אני לא מבינה. לא, לא, לא. זה לא מזה שאנחנו לא רוצים את מה שיש, אלא רוצים משהו אחר. תראו, מתי אתם מתחילים לסבול? בגלל שבאמת כואב לכם פיזית? כן. שכואב פיזית, אבל כן. ילד קטן כואב לו. לא, אל תלכו לילדים, תעזבו אחרים כבר. תחזרו ל... תבדקו מה החוויה בתוככם, מה אתם חוזרים? אתם חוזרים לילד, לכלב, כאילו שאתם תדעו מה הילד והכלב חווה. למה? ואם הילד זה אתה? זה את? כן? אוקיי. אז מה, אין ילד? יופי. כאילו, מת הילד? יש ילד. תחזרי לילד, לזיכרון של הילד. אוקיי. כן? כשאת אומרת יש ילד בתוכך, זו תמונה מנטלית שלך. לא, כשאני ילד, ילדה, ואני כואבת וסובלת, אז יש כאב או אין? מתי? כשפוגעים ההורים, אז יש כאב או אין כאב? מתי? לא מבינה מה זה מתי. כשאת אומרת יש ילדה, אתם לא רואים תמונה מנטלית של משהו של עצמכם כילד קטן, כגוף קטן? רואים. את רואה תמונת אהבה. אוקיי, ברור. תמונה. אתה שואל על כאב, האם כאב, האם סבבת, כן? כילדה, כן? ממה שקרה? כן. אז זה טוב, זה יש לכם לבדוק, אם אתם לא יכולים לעשות הבדלה בין מה שקורה, מה שקורה, אם זה גורם לכם סבל, או הרצון שזה יהיה אחרת, האם הוא גורם לכם סבל, פה מפספסים משהו מאוד מהותי, כי בעצם זה אומר, את תמשיכי להתווכח עם מה שקורה. עם מה שקרה גם. כן. זה אותו דבר, כי מה שקורה אני מתרגם אותו. כי אם אני לא מבין את זה בעצם, מה הסיבה לסבל שלי? מה שקורה, לא? וקרה. זה הכיסוי החמישי, אתמול דיברנו עליו. נכון, בדיוק. זה הכיסוי החמישי, הכיסוי של הגוף, הכיסוי של האובייקטים. אם אותו אנחנו לא מצליחים להסיר, אתם חושבים שאתם יכולים להסיר כיסויים יותר מופשטים? שאותו הראשון, כשהתודעה חוזרת, היא גם כשהיא יוצאת, היא חוזרת חזרה דרך הכיסוי החמישי, לא? הגוף הפיזי. אם אני לא מזהה שהאובייקט לא גורם לי סבל, זה אומר, הגוף לעולם לא גורם לי סבל. ואם אני מבין שהגוף לעולם לא גורם לי סבל, כל האובייקטים של העולם נופלים תחת זה, נכון? האובייקט הראשון שנתפס דרך חמשת החושים זה הגוף הפיזי, ומאותו רגע כל האובייקטים של העולם, נכון? בלי האובייקט הפיזי שנתפס דרך חמשת החושים אין עולם גשמי. כל אחד חווה את זה בחלום. במצב חלום חמשת החושים נסגרים, יש רק עולם מופשט, איבדנו את העולם הגשמי, נכון? עד כאן זה בעיר? אם אני לא מזהה שאני לא סובל בגלל הגוף הפיזי, זה אומר אני סובל גם מהגוף הפיזי ומכל האובייקטים של העולם, הם יכולים לגרום לי סבל, לא? אם הם יכולים לגרום לי סבל, אז זה אומר חלק מהמצבים אני רוצה או צריך, וחלק מהמצבים אני לא רוצה ואני לא צריך. אין לי יכולת לעשות שם הבדלה. יש ללמוד לעשות שם הבדלה. השאלה הראשונה של ביירון קייטי, כשהיא הולכת, תמיד זה אם אתה מתווכח עם המציאות, ואתה מתחיל משם את החקירה. זה לא אמור לקרות, לא אמור היה להיות ככה, האם זאת האמת? מה קרה במציאות? זה קרה. אז הרעיון שלי שזה לא היה אמור לקרות, הוא דמיוני, אני מדמיין מה היה אמור לקרות. רק המציאות מראה לי שזה מה שקרה. אם אין לי את היכולת לעשות ההבדלה הזאתי, איזה הבדלה אני אצליח לעשות? ולמה לפעמים זה ככה ולפעמים זה אחרת? מתי ככה ואחרת? לפעמים יש את היכולת לעשות הבדלה, ולפעמים אתה מושקע בסיפור ואין לך את היכולת. כי אם אני מושקע בסיפור, אני לא רוצה
לראות את האמת. אני רוצה להיות שקוע בתוך הסיפור שלי. מכור, התמכרות. אנשים מדברים על להיות מכור להירואין, זה יותר גרוע. זה נכון, אני אומרת. כי אני לא יודעת להירואין, אבל... לכל סם שלא יהיה. אנשים מכורים לסבל כאילו? לסיפור של הסבל? כן, לסיפור. לא רק סיפור של סבל, סיפור שהוא גם נעים. זה אותה התמכרות. מה נעים בזה? בסיפור? בסבל, זה לא נעים. לא, אני אומר גם בסיפור שהוא סינדרלה. לא בסבל. אני לא אפסיק להתעניין במחשבות כל עוד אני חושב שאני אמצא את עצמי שם. כשאני אתחיל לחוות את עצמי, זה בהיר כשמש, שאני לא מוצא את עצמי בעולם של דמיונות שלא קיימים בכלל. וכשאני, התשומת לב שבתוכי נגנבת לתוך עולם הדמיון, אני נאבד שם בתוך חלום, אני חווה נפרדות ופחד, אני בכלל לא מחובר למציאות, כי אני בחלום. וזה אומר, אין לי שום יכולת הבדלה, אז החלום נראה לי האמת. כמו בחלום. הפעם החושים פתוחים. מצב עירות. בואו נחזור. תנו לי דוגמה אחת שמישהו שקרה לו שהוא לא היה צריך. אני לא חייב את ה... אני לא יודעת אם זה... מה, אבל אני חייב את הסיפור עם הבן שלי, שהוא חוזר מהצבא, יוצא, חוזר בארבע בבוקר, אני קורא עם סרטים שקרה לו מי יודע מה, לא ישנה כל הלילה, מחכה לו, בסוף הוא אמר לי שהוא הולך לשם אצל חברה. ואני בסיפורים. ובדרך כלל אני באמת אמרתי, רגע, סיפור זה הדמיון שלי, באמת מה קרה בתכלס. בתכלס הוא הולך לשם אצל חברה. אני לא צריכה להרגיע את עצמי. אז בוא נסתכל. אז דבר ראשון, את מזהה שמה שקרה פשוט קרה? כן. כן. אז אם, גם אם את אוהבת את זה וגם אם את לא אוהבת את זה, לא משנה את מה שקרה. נכון? אוקיי. אז המציאות היא סדר העליון, כל עוד תופסים אותה. כי היא תמיד קורית לפני הפרשנות שלי עליה. לא? בטח, קודם היא קורית. תשימו לב, קודם כל הכוס נופלת, אחרי זה... וואו! זה היה הכוס הכי בעלת ערך בשבילי, קיבלתי אותה מסבא, סבתא, אני מנסה לחזור למקור. רגע, זה עבר בשושלת 5,000 שנה. מה אתם מחפשים בדיוק? את המקור, את עצמכם, לא? אנשים מטיילים בעולם, הם מחפשים לחזור להכי, הכי אותנטי. אתם מחפשים את עצמכם, רבותיי. אתם לא תמצאו את המקור באובייקטים של העולם. רק מה מנסים לחזור? לפעם, אחורה. כי מה המחשבה מנסה? היא מנסה לחזור חזרה לעצמכם, למקום. טיולי שורשים. כן, טיול שורשים. עבודת שורשים. תשימו לב, קודם זה קורה, אחרי זה, אתם, יש לכם מחשבות על זה, נכון? ביקורת. אלון, אבל תמיד, אני חושבת שגם לפעמים את ממציאה איזשהו סיפור על דברים שלפני שהם קורים. לא לפעמים. בדרך כלל. ברגע שאני מקרין משהו. זה החרדות. זה לא חייב שהכוס תיפול בשביל שאני אתחיל להיכנס לסיפורים. נכון, נכון. גם פה. זה מה שהיה. נכון. אז עוד לפעמים, בגלל שאני אומר העתיד הוא לפני מה שקורה, אני יכול להיכנס לסיפורים עוד לפני שזה קורה. רק אני לא מבין שהעתיד